נושא הבנת מספר בינארי והמרה לעשרוני. אני מעוניין להדגים את הבנת מספרים בינאריים באמצעות נורות, בנוסף להראות כיצד לבצע המרה. כמה תצורות יש לנורה? 2. גבויה ודלוקה. נשייך נורה גבויה ל-0, נורה דלוקה ל-1. איך ניתן להציג אפשרות לשתי נורות? גבויה גבויה או 0-0, 1-0, 0-1 ו-1-1. ואם יש לנו 3 נורות, אני ממשיך למיין אפשרות עבור אותן שתי נורות, כאשר נורה שמאלית ביותר גבויה. הנה אני רואה פה, ושינוי אחרון עבור אותן שתי נורות. כאשר מיינתי את כל האפשרויות, אני ממשיך למיין אותן שתי נורות, אבל כאשר נורה שמאלית ביותר דלוקה. הנה כאן, וסיימתי למיין. ומכאן אני מסביר. זוכרים שהתחלתי למספר מימין לשמאל? מתחילים למספר כל תצורה באופן סדיר, כאשר סידור הזה יהפוך לערך עשרוני עבור כל תצורה. חשוב לשמור על הסדר, ותעזור לנו שיטה. כל מספר סידורי יהפוך לחזקה, וחזקה של כל נורה דלוקה תשתתף בחישוב. ממשיכים. ממספרים כל מקום. בחישוב של מספר בחזקה משתתפות רק נורות דלוקות. זוכרים? תצורה השתנתה. לכל נורה דלוקה או גבויה יש מספר סידורי. תצורה הזאת תואמת למספר סידורי שהוא 2. שוב פעם תצורה השתנתה. וגם חישוב. דואגים לשמור על שיטת חישוב. הגענו ל-4. 5 גם לפי סידור תצורה וגם לפי חישוב. ממשיכים. הגענו ל-6 לפי סידור וגם לפי חישוב. ממשיכים. הגענו לשינוי האחרון, וזאת גם תצורה אחרונה. לפי חישוב, תצורה שווה ל-7. תזכרו, חישוב הוא יותר חשוב מול מספר אפשרות. אם במספר אפשרות ללא חישוב אפשר לטעות, חישוב נותן תשובה ללא טעות. הגענו לדוגמה. ננסה להמיר מספר בינארי לעשרוני ונשתמש רק בחישוב. שומרים על השיטה. ממספרים כל מיקום מימין לשמאל. אפשר לבנות תבנית. בחישוב השתתפו רק סיביות שהן שוות ל-1. בתאי התבנית נמלא תוצאות עבור אחדים. לאט לאט ייעלמו סיביות שלא משתתפות בחישוב עבור אפסים. כי הן לא רלוונטיות לנו. הגענו לסוף. 2 בחזקת 0 זה 1. 2 בחזקת 6 זה 64. 2 בחזקת 7 זה 128. ונסכם את כל התוצאות. נקבל איך נראה מספר בינארי בבסיס 10. נוח לכם להשתמש בתבנית? מוכנה? אין בעיה. אפשר. ממלאים את תבנית במספר בינארי. משאירים רק תוצאות רלוונטיות. מגיעים לאותו פתרון. נקבל איך נראה מספר בינארי בבסיס 10. זהו.